שלום, תודה שחזרתם אליי. היום אנחנו מתחילים את פרק 7, דטרמיננטים או דטרמיננטות. מה זה דטרמיננטה? אנחנו נראה ממש עכשיו בשיעור הזה. אבל אני מקווה ששמתם לב בסרטון הפתיח לשיחה בין גאוס לדוגמנית. מה הם דיברו שם? את זה אנחנו נראה בשיעור הזה. ואם לא שמתם לב מה דיברו שם, תהיו ערניים בשיעור הבא לשיחה. אז בואו נתחיל. המטרה שלה ראינו במספרים שמספר A הוא הפיך, אם ורק אם A שונה מ-0. מאוד קל לקבוע אם מספר הוא הפיך. שווה 0? לא הפיך. שונה מ-0? הפיך. אבל במטריצות זה לא עבד. אי אפשר להגיד שמטריצה היא הפיכה אם היא שונה 0 A שונה מ-0 לא מבטיח לנו מטריצה הפיכה. נשאלת השאלה. האם אנחנו יכולים לעשות משהו שמאוד דומה למה שקורה במספרים? להגדיר משהו בסגנון A הפיכה, אם ורק אם, משהו שונה מ-0. האם אפשר לעשות את זה? כי להגיד A שונה מ-0, לא מבטיח לנו שהמטריצה הפיכה. אבל ההבחנה אם מטריצה היא הפיכה או לא הפיכה, היא מאוד מאוד חשובה. ואנחנו רוצים כלי... הרבה יותר נוח לקביעת הפיכות של מטריצה מאשר כל מה שכבר ראינו, וראינו הרבה כמו שאתם זוכרים. אז אנחנו רוצים משהו כמו פתירת משוואות, כי לפתור משוואה ששווה לאפס זה מאוד קל, יחסית לדברים אחרים שאנחנו עושים. אה, אתה אוהב להשוות לאפס, נכון, כי כשאנחנו פותרים דברים ומשווים לאפס, בדרך כלל יותר נוח לנו לעבוד. לשם אנחנו חותרים להגיע. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. בשביל זה אנחנו נגדיר מונח חדש שקשור למטריצות ריבועיות, והוא נקרא דטרמיננטה. למה למטריצות ריבועיות? כי רק מטריצות ריבועיות יכולות להיות הפיכות. המונח נקרא דטרמיננטה. יש דרכים שונות להגדיר דטרמיננטה. אפשר להגדיר למשל באמצעות תמורות, אפשר להגדיר באמצעות פונקציות נפח, אבל בקורס שלנו אנחנו נשתמש במונחים קצת יותר אלמנטריים. אנחנו נגדיר דטרמיננטה באמצעות דטרמיננטה. מוכר לכם דבר כזה? להגדיר מונח באמצעות המונח עצמו? אולי אתם מכירים במדעי המחשב, רקורסיה. מגדירים מונח, פונקציה שקורת לעצמה. זה בערך. מה שאנחנו נעשה פה. אבל רגע, לאט לאט, לא לדאוג. הכל יהיה ברור בשיעורים הקרובים. ההגדרה תיקח לנו כמה שיעורים, ואנחנו נעשה את זה לאט לאט. אז בואו נתחיל. הנה ההגדרה. ניקח מטריצה A מסדר N על N עם איברים בשדה F. כמובן, חייבת להיות מטריצה ריבועית. אנחנו נגדיר פונקציה בין המטריצות N על N לשדה F. התאמה זו נקראת הדטרמיננטה של A ומסומנת debt של A או A בין שני קווים ישרים. כן, מזכיר ערך מוחלט, אבל זאת מטריצה בין שני קווים ישרים. במילים אחרות debt כמו F או שני הקווים הישרים זו פונקציה בין שמתאימה איבר מ-fnn, המטריצות n על n, לשדה F. את ההתאמה אנחנו נגדיר באינדוקציה על N. מי זה N? כמובן, סדר המטריצה. אז בואו נצא לדרך. אנחנו נתחיל מה-N הקטן ביותר. N שווה ל-1, מטריצה 1 על 1. איך נראית מטריצה 1 על 1? המטריצה A תראה ככה: A שווה סוגריים עגולים לסימון מטריצה, ובפנים יושב מספר 1 בודד A. מי זה A כמובן? A-V של השדה F, מספר 1 בשדה F. הנה למה שווה הדטרמיננטה של A. הדטרמיננטה של A שווה ל-A המספר שיושב בתוך המטריצה. המספר הבודד שנמצא בתוך המטריצה הוא יהיה הדטרמיננטה של A. למטריצות מסדר 1 על 1, הדטרמיננטה זה המספר בתוך המטריצה. נכון, מה שזה אומר, שמטריצה 1 על 1 זה לא מספר. יש לנו מטריצה 1 על 1 ויש לנו מספרים. המספר שיושב בתוך המטריצה הוא הדטרמיננטה של המטריצה, הוא לא המטריצה. יש להבחין בין המטריצה לבין המספר. המספר זה הדטרמיננטה. בואו נראה דוגמה. אם a שווה למטריצה 1 על 1 שבתוכה יושב המספר מינוס 5, אז הדטרמיננט של A תהיה שווה למינוס 5, המספר שיושב בפנים. עכשיו, צריך מאוד מאוד להיזהר. במטריצות אחד על אחד, הסימון עם הקווים הישרים מאוד מבלבל. תראו איך זה נראה. אנחנו צריכים לכתוב דט של A עם שני קווים שווה מינוס 5, סוגריים עגולים כי זה מטריצה, ושני קווים ישרים. רגע, זה מבלבל, נכון, זה מזכיר ערך מוחלט. על אחת כמה וכמה, אם הדבר הזה מזכיר ערך מוחלט, אז בטח שבטח שיש לי בפנים רק מספר אחד. אוטומטית אנחנו נכתוב, מספר בין שני קווים ישרים, נכתוב חמש. אבל במקרה הזה הדטרמיננטה היא מינוס חמש, לכן זהירות. זה במטריצות אחד על אחד, לא להשתמש בסימון של שני קווים ישרים, כי הוא מבלבל עם ערך מוחלט. אם אנחנו יודעים שהמטריצה היא מסדר אחד על אחד, לכתוב רק DET, e כמו שכתבנו כאן, d של a, d של מינוס חמש. עכשיו נמשיך להגדיר, נעבור למקרה הבא, n שווה שתיים. מטריצות ריבועיות, ה-n הכי קטן הוא אחד, ה-n הבא בתור זה שתיים, n שווה לשתיים. בואו נראה איך נראית המטריצה במקרה הזה. מטריצה משת, מסדר 2 על 2, זה נראית a, b, c, d. מה זה a, b, c, d? נכון, מספרים בשדה f. ועכשיו בואו נראה מהו המספר שבשדה שיתאים למטריצה a. אנחנו נגדיר d-a להיות d של a, b, c, d. למה זה יהיה שווה? a, d פחות b, c. ושימו לב, שמאחר ו-F הוא שדה, A, B, C, D נמצאים בשדה, השדה סגור לחיבור ולכפל, קיבלנו מספר שנמצא בשדה F. ולכן ההתאמה אכן הולכת מהמטריצות לשדה, בינתיים גם. עכשיו שימו לב, מה זה AD מינוס BC? מכפלת אלכסון ראשי, AD, פחות מכפלת אלכסון משני, BC. בואו נראה דוגמה. נניח ש-A זו המטריצה 1, 2, 3, 4, בואו נחשב את הדטרמיננט של A. הדטרמיננט של A זה הדטרמיננט של 1, 2, 3, 4. זה שווה מכפלת אלכסון ראשי, 1 כפול 4, פחות מכפלת אלכסון משני, 2 כפול 3, 4 פחות 6 שווה מינוס 2. חישבנו, זה הכל. למטריצה... 1, 2, 3, 4, נתאים את המספר מינוס 2, ככה מחשבים אותו. בואו נראה איך עושים את השימוש בקווים הישרים, כי כשיש לנו מטריצות 2 על 2 ומעלה, השימוש בקווים ישרים הוא מאוד נוח, אז בואו נראה איך זה נראה. דט A שווה, נכתוב בדיוק מה שכתבנו קודם, זה דט של 1, 2, 3, 4. עכשיו, אנחנו רוצים להמיר את האותיות דת בסימון של הקווים הישרים. אז אנחנו במקום לכתוב דת, כותבים שני קווים ישרים, ובתוכו את המטריצה. אבל שימו לב, יש פה יותר מדי קווים וסוגריים. מרוב דובים לא רואים את היער. אז בואו נתקן קצת. אנחנו רוצים למחוק, לא נוכל למחוק את הקווים הישרים, כי זה יחזיר אותנו חזרה למטריצה. לכן אין ברירה. מה מוחקים? נכון, את הקווים העגולים. וזה מה שאנחנו מקבלים. קווים ישרים שבפנים עומדים המספרים 1, 2, 3, 4, שאלו המספרים של המטריצה. זכרו, דטרמיננטה היא תמיד של מטריצה. אז יש לנו פה דטרמיננטה, קווים ישרים, ובפנים יושבת מטריצה, למרות שלא שמנו קווים עגולים, 1, 2, 3, 4. ואז מה התוצאה שמתקבלת? כמובן, 4 פחות 6, שזה מינוס 2. הנה עוד דוגמה. נתונות לנו שתי מטריצות, A זה 1, 3, 5, 7, B, 2, 0, מינוס 1, מינוס 3. מה אנחנו רוצים לעשות? לחשב D של A, D של B ו של A ועוד B. שימו לב, כל המטריצות האלה הן 2 על 2, ויש לנו נוסחה לחשב את הלטרמיננטה. בואו נראה מה מקבלים. מה זה D של A? אני ישר משתמשת בקווים הישרים, רושמת את המספרים 1, 3, 5, 7 בין שני קווים ישרים. ולמה שווה הדטרמיננטה? 1 כפול 7 פחות 3 כפול 5, שזה 7 פחות 15, שזה מינוס 8. למטריצה 1, 3, 5, 7, מותאם המספר מינוס 8 בשדה. הלאה, הנה that בי, שוב, נכתוב את בי בין שני קווים ישרים, ונבצע את החשבון. 2 כפול מינוס 3, פחות 0 כפול מינוס 1, זה מינוס 6 ועוד 0, שזה מינוס 6. עכשיו נעשה debt של A ועוד B. שימו לב, אנחנו צריכים קודם לחשב את A ועוד B, כדי שתהיה לנו מטריצה 2 על 2, ואז נוכל לממש את הנוסחה שלנו. מה זה A ועוד B? 1 ועוד 2 זה 3, 3 ועוד 0 זה 3, 5 ועוד מינוס 1 זה 4, 7 ועוד מינוס 3 זה גם 4. לכן אנחנו מחשבים debt של 3, 3, 4, 4. מה מקבלים? נכון. 3 כפול 4 פחות 3 כפול 4 זה 12 פחות 12 שזה 0. אוי, שימו לב מה קיבלנו פה. קיבלנו, אנחנו רוצים לדעת האם debt של a ועוד debt של b שווה לדט a ועוד b. מה אתם אומרים? האם לחשב דטרמיננטה של סכום שווה לסכום הדטרמיננטים? טוב, הדוגמה הזו ישר מראה לכם שזה ממש לא נכון, כי d של a ועוד d של b זה מינוס 8 ועוד מינוס 6 זה מינוס 14. לעומת זאת d של a ועוד b יצא לנו בכלל 0, ולכן זהירות. דטרמיננטה של סכום לא שווה לסכום דטרמיננטי. זהו חברים, סיימנו להפעם, ואולי עכשיו אתם תוהים מה עונה פה גאוס לדוגמנית, אז לא לדאוג, ממש בשיעור הבא. נקבל תשובה לכל השאלות האלה. אז בואו איתי לשיעור הבא. תודה רבה.